זמר רשת זה אתר של שימור הזמר העברי. הוא מרתק ויש בו הרבה מאוד אינפורמציה על הזמר העברי, בעיקר בעברו, מלחינים, בעיקר המון שירים. כיום כבר מוקלטים בזמר רשת מעל 3,000 שירים מיני אז. מאחורי זמר רשת עומדת חבורה של כשישה אנשים צעירים, והם מעוניינים שימשיכו לשיר את השירים האלה ושהם ישמשו כבסיס לחגים ולשירה בציבור. שכל השירים החדשים שאנחנו יודעים שיש היום הרבה מאוד שירים שרק ילדי הגנים מכירים, שלא יכול להיות שנכד בא והנה הסבא לא מכיר את השיר הזה, הם גם חושבים ששירי העבר אלו שירים מאוד מאוד טובים, הם צודקים לפי דעתי, ויש מקום את רוב השירים האלה להחזיר ולשוב ולשיר אותם. אנחנו הצטרפנו לזמר רשת דרך קשר שנוצר עם אילנה ויוסי שני, והגיע אביתר שדרכו הוא זה שמקליט את השירים, ודרכו הקלטנו לעניות דעתי כ-25 שירים לפחות. בגיל צעיר מאוד, אני חושב שבגיל 14 התחלתי לאהוב זמר עברי. בשלב מסוים הכרתי אנשים נוספים שמאוד אוהבים את זה וזה מאוד חשוב להם. ויחד איתם הקמנו את פרויקט זמר רשת. במסגרתו אנחנו עושים כל מיני פעילויות, כמו אירועים של שירה בציבור, של שירים כאלה, אך ורק מלפני קום המדינה. והקמנו כמובן אתר אינטרנט שמכיל כיום 1,900 שירים ולמעלה מ-2,700 הקלטות. ובחלק מהפעילויות שלנו אנחנו גם מקליטים אנשים ברחבי הארץ, אנחנו מכנים אותם זמרדאים, יודעי זמר, וכאן במשמר העמק אספנו קבוצת זמרדאים, והקלטנו שירים ששרו כאן במשמר העמק, בעיקר לפני קום המדינה. כדי להמחיש את הדברים הייחודיים לנו במשמר העמק, הכנסנו גם שירי סולפג', שירים שנכתבו במיוחד כדי ללמד את הילדים לשיר תוך קריאת התווים. השתמשתי גם בסולפג' דו מי סול רה חיה יו רה ופועל במכרה יום ולילה קורה דו קדימה. האווירה בזמן ההקלטות היא נהדרת,
אנחנו גם צוחקים, גם נזכרים בחוויות מהעבר, כמובן חוויות, בעיקר שהשירים מעוררים בנו, ואני חושבת שכל המשתתפים נהנו מאוד מהחוויה הזאת, שכל אחת מהן נמשכה כ3-4 שעות. כרגע הפעילויות הבולטות ביותר שלנו זה קודם כל האתר שדורש המון המון משאבים, ואירועי הזמר שלנו שמתקיימים פעם בחודשיים. באירועים האלה מתקבצים, אפשר לומר, בין 200 ל-400 איש, אפילו יותר, ושרים במשך 3 שעות, עם הפסקה של חצי שעה, שירים מתקופת היישוב. שירים שלא זוכים כל כך היום, לא זוכים כל כך לבמה, באף מקום בארץ. ברמה יומית אנחנו מקבלים מיילים עם שבחים ועם תודות ועם התרגשות של הקהל. אפילו אנשים שלא כל כך מתחברים לזה, כותבים לנו שהמפעל חשוב. זאת אומרת, מבינים שיש כאן חשיבות למשהו, אפשר לומר חשיבות לאומית של מפעל של תיעוד ושימור, וזה משהו שצריך להיעשות. כיוון שראינו שלא נעשה דבר בשטח, החלטנו שצריך לעשות מעשה. ההקלטות הן מאוד מאוד לא מקצועיות. יש לי עם זה בעיה, אבל כשנכנסתי לזמר רשת, ואני נכנסת הרבה פעמים, לפעמים יום יום, שמעתי שמרבית ההקלטות הן ברמה הזו. ההקלטות שאנחנו עושים הן הקלטות שדה. אין לנו תקציב, אין לנו אפשרות כרגע לקחת זמרים ולגרום להם ללמוד שירים ולאבד אותם ולהקליט בצורה מקצועית באולפן. זה הוצאות מאוד מאוד גדולות, שבשלב זה הן גם לא דחופות, כי קודם כל זה צריך להציל את השירים. ברגע שיש לך את השיר ואתה מסוגל לטוות ממנו את התווים ואתה מסוגל להוציא את המילים כמובן, אז אתה כבר יכול לעשות איתו מה שאתה רוצה, וזה כולל כמובן גם הקלטות מקצועיות. בהחלט יש שאיפה שהאתר שלנו יכלול גם הקלטות איכות, שיוכלו להתחבר אליהם אנשים מכל קצווי העם, ולא רק אנשים שמתחברים ספציפית לזמר עברי, ואני בהחלט מקווה שזה יקרה בקרוב. 3-4 בשאיפה אנחנו רוצים גם להגיע לתוכניות חינוך ולהשריש, להחדיר את הזמר העברי כבר בגנים ובכיתות הנמוכות, בעצם להשיב אותו לעם כמו שהוא, איפה שהוא צריך להיות וכמו שהוא פעל והוא שר לפני, עד לא מזמן יחסית. לקטר שני פנסים, עץ הוא רץ על הפסים, הוא מושך את הרכבת בין הרים, היא מסתובבת, טו טו טו, טו טו טו, טו טו טו. זמר רשת היו פה פעמיים, ובשתי הפעמים הצלחנו להקליט הרבה מאוד שירים. יש לנו עוד מה לתת, והם מאוד מאוד רוצים לבוא אלינו עוד פעם. הקלטנו כבר למעלה מ-30 שירים בסך הכל, אני יודע שרק התחלנו, יש עוד המון.